אם ראיתם את הלייב שלי בשבוע שעבר, אז אתם מבינים שחלק גדול מהלייבים שלי באוגוסט, אני באמת מקדישה לכל העניין הזה של היציאה מהרוטינה שיש בזמנים של חופשה כמו באוגוסט. ובאמת אני, המטרה שלי לעזור לכם לא רק לשרוד את אוגוסט ככה בלי לעלות במשקל או לא יודעת מה, אלא באמת להשיג קצת חופש, ראש חופשי, מה שאני קוראת, כן, הקורס הדיגיטלי שלי לדוגמה קוראים משקל בריא וראש חופשי, חלק מהעניין הזה של לא לסבול, שזה לא יהיה כאילו חוויה של סבל, של או שאני כאילו מתרסקת ומשחררת כל עול, ואז מתבאסת על עצמי, או שאני מתאפקת ומרגישה מסכנה. המטרה שלי בלייבים של החודש הזה יותר, זה באמת לעזור לכם להתנהל קצת יותר גם בחופשיות ובקלות, סביב בחירות האוכל שלכם, בזמנים שאנחנו יוצאים מהרוטינה. כי באמת מי שרוצה לעשות שינוי משמעותי, בהרגלי האכילה שלה, זה חייב לבוא עם שלושה, משלוש זוויות שונות. זה הזווית הראשונה, כן, בגלל זה אני קוראת לזה שיטת יעד, י-ע-ד. הזווית הראשונה זה הידע, לדעת קצת על תזונה. מי שמרגישה שהיא מכורה למתוקים ובצקים, אז לדעת מה זה התמכרות, איך המאכלים האלה משפיעים על המוח או על הגוף, כן, אז לדעת איך לקרוא תווית מזון כדי שתעשיית המזון לא תעבוד עלייך, שאת חושבת שאת אוכלת משהו בריא ובעצם זה לא. אז הידע הוא מאוד מאוד חשוב. הדבר השני, הזווית השנייה, זה העקרונות אוכל. זאת אומרת, איזשהם כללים מאוד מאוד ברורים ופשוטים שעוזרים לך להתנהל סביב האוכל. זה חייב להיות עקרונות, או אני קוראת לזה עמודי תווך, שהם חשובים. לדוגמה, בתוכנית שלי, ארבעת עמודי התווך, זה בלי סוכר, בלי קמח, אוכלים ארוחות מסודרות, ונמנעים מגירויים אישיים. אז זה בשביל אנשים שבאמת רואים את עצמם ממש מכורים, כאילו רוצים להיגמל מההתמכרות שלהם למתוקים ובצקים. אבל יכול להיות שיש אנשים שיחליטו, אולי אתם תחליטו על קרונות משלכם, על הכיפק. אבל תעשו את זה. ואז הדלת זה דפוסי חשיבה ופעולה. לדוגמה, שבוע שעבר דיברתי הרבה על הדפוסי חשיבה שיש סביב העניין הזה של לצאת מהרוטינה. כן? לחשוב על מה באמת בכנות, מה האלטרנטיבות שלי. אז היום אני רוצה דפוסי פעולה וחשיבה לדבר קצת על הפעולות. כמה טיפים מעשיים לעזור לכם כשאתם נוסעים, כי באוגוסט זה הרבה פעמים חודש שיש בו הרבה נסיעות, לחוץ לארץ, להתארח, לבית מלון, נסיעות ארוכות באוטו, טיולים, כל מיני דברים. וכמו שאמרתי שבוע שעבר, אני אגיד את זה שוב. אל תמעיטו בכוח שיש לסביבה שלנו להשפיע על מה אנחנו שמים בפה. זה מאוד מאוד חשוב לזכור את זה, כי הסביבה שלנו, לצערי, אני אומרת את זה בשברון לב, באמת, הסביבה שלנו עוינת לאכילה בריאה. הסביבה שלנו מקדמת השמנה, מחלות כמו סכרת ויתר לחץ דם ובעיות לב. הסביבה התזונתית שלנו מקדמת את כל הסיבוכים שיש מזה שאנחנו אוכלים, שכל מה שהכי זמין, הכי זול, ודוחפים לנו ומשווקים לנו 24/7 לפרצוף, זה מאכלים המתוקים, הבצקים והמזון המעובד, שהם אלה שגורמים לנו להיות שמינים, חולים, עצבניים ועצובים. אז, ורעבים, אגב. אז, וכמהים רק לאות. וזה בדיוק מה שתעשיית המזון יודעת. אז, בואו אני אתן לכם כמה טיפים מאוד מעשיים, מאוד יעילים, איך לנצח את הסביבה התזונתית שלנו. והטיפ הכי חשוב שאני אגיד לכם זה שבכל נסיעה, באמת, בכל פעם שאתם נוסעים למקום שאתם, אפילו אם זה מקום שאתם יודעים שיש שם אוכל, אני תמיד מציעה לקחת אוכל איתכם. אם אתם רוצים לאכול בריא, אתם צריכים, כאילו, עכשיו העניין הוא כזה, למה זה כל כך חשוב? ונגעתי בזה שבוע שעבר, ואני רוצה להעמיק בזה השבוע, למה זה כל כך חשוב. ואני גם אתן לכם איזה מאכלים כדאי לקחת אתכם. כשאנחנו,
אני אתן לכם את הדוגמה בסיפור שקרה לי, בסדר? אני גרה ביישוב קהילתי, ופעם אחת עשו בוקר נשים ביום שישי בבוקר, נסיעה בג'יפים, שאני ממש אוהבת ספורט, אותו ספורט, כאילו ספורט של מכוניות, וארוחת בוקר מפנקת לכולם. נהדר, אני באתי כולי כיף, ולקחתי איתי אוכל. מה לקחתי איתי לארוחת בוקר? לא הנחתי שיהיה שם, אני אמרתי, אם יהיה שם דברים שאני יכולה לאכול על הכיפק, ואם לא, אני יודעת שעשיתי לי חביתה, וחתכתי לי ירקות, ושמתי קצת גם שקית בשקית, שאני אוכל לזלוף על זה, תחינה גולמית, כן, שלא צריך קירור, ושמתי את זה באוטו, השארתי את זה באוטו. טוב, נסענו בג'יפים, היה כיף, היה נהדר, מגיעה לבופי, כן, של ארוחת הבוקר. אני מניחה שאתם יכולים לנחש מה המשך הסיפור, נכון? אני לא אוכלת סוכר וקמח. אני מכורה לסוכר וקמח. כשאני מתחילה, אני לא יודעת איפה זה נגמר. אז אני בכלל לא מתחילה. וזה משהו שסיגלתי לעצמי במשך המון שנים. כן, אפשר להחזיק את זה מעמד לאורך שנים, אם עושים את השינוי המחשבתי המתאים. אז אני לא אוכלת סוכר וקמח כבר המון שנים. אני מגיעה לשולחן, הכל, הסלט עם חמוציות, עם דוריטוס בפנים או קורטונים, כל הסלטים ככה זה, או זה איזשהו רוטב מאוד מתוק, כל הקישים עם בצקים, כאילו עם איזה בצק מסביב, בורקס, מאפים, מכאן עד להודעה חדשה, כמעט ואין שם כלום שאני יכולה לאכול. מה הבעיה? הוצאתי את החביתה, הוצאתי את הירקות, הוצאתי את התחינה, הזלפתי את זה מסביב, אפילו רטבים, לא היה כלום מה שיכולתי לאכול, וחוץ מזה שכאילו כל הדברים הבריאים, המעט מעט שהיה, כאילו די נחטף על ההתחלה, בסדר? אני לא הדאגתי, ואפילו מישהי שישבה לידי, אמרת, מה, איפה הסרקת את זה? אמרתי, אני הבאתי את זה מהבית, כי אני יודעת שאני רוצה לדאוג לעצמי, אוקיי? אז אני תמיד נוסעים במטוס, האוכל במטוסים הוא הכי מטועס שיש, תחשבו על זה. הם צריכים לקחת צלחת כזאת קטנה, להכניס בזה איזה אוכל שכאילו נראית כמו ארוחה, ואמור להיות כאילו לפחות קצת בכמויות של ארוחה, וזה אמור להיות מחומם באיזה חימום כזה של מטוס, ברור שמה שיש שם הוא מאוד מאוד מעובד. אז אני לא אוכלת את האוכל במטוס, גם אם הוא נראה כביכול בסדר, אני לוקחתי איתי, ואני לוקחת איתי המון אוכל במטוס. וזה, מה זה כיף? כי אז אני מגיעה ככה ליעד שלי נינוחה ורגועה, אותו דבר עם נסיעה ארוכה באוטו, נכון? אז באותה ארוחת בוקר, עכשיו העניין הוא כזה, כשאנחנו לוקחים אוכל איתנו, יודעים שיש לנו אוכל בריא איתנו בצד, זה לא רק העניין הזה שאם אין משהו אז אני, יהיה לי מה לאכול, אלא זה גם נתן לי את השלוות נפש, כן? את הראש השקט, כאילו את הראש החופשי, אני קוראת לזה משקל בריא וראש חופשי, את הראש החופשי הזה, שאני יודעת שאני לא צריכה להתחיל עכשיו בזמן שאני נוסעת ונהנית בג'יפים, אני כל הזמן חושבת, רגע, יהיה מה לאכול בארוחת בוקר או לא יהיה לי מה לאכול בוקר? אני אתפתה לאכול משהו כי לא יהיה, או אני לא אתפתה לאכול? אין, אני לא הייתי צריכה להתעסק בזה, אני ידעתי אם יהיה על הכיפק, ואם לא יהיה, זה גם יהיה על הכיפק. אז זה בדיוק העניין של לקחת דברים. עכשיו, יש עוד משהו חשוב מאוד לזכור כשנוסעים. ואני אומרת את זה גם לאנשים שאומרים, וואלה, כשאני נוסעת, אני יודעת לאכול במידה, כאילו באמת, אני לא כמו ציפי שאין דבר כזה, כאילו אם היא מתחילה איזה מתוק, היא לא יודעת איפה זה נגמר, אני יודעת בדיוק לפנק את עצמי מדי פעם, בצורה מידתית, לא יותר מדי, אחת לכמה זמן, איזה משהו מיוחד, אני יודעת לעשות את זה. נהדר על הכיפק. אז אבל תזכרו, כשאנחנו בנסיעה ואנחנו לא בסביבה התזונתית הרגילה שלנו, הרבה פעמים הדברים גם כביכול רגילים לאכול, זה דברים שהם יותר מתועסים ופחות בריאים. ואז נורא נורא חשוב לדעת כשנמצאים בנסיעה, לא רק ממה נמנעתי לאכול, אלא מה כן אכלתי. האם אני אכלתי ירקות, פירות, חלבונים מזינים, שומנים בריאים, כדי לתת לעצמי את מה שהגוף שלי צריך לבנות את
את מה שהוא צריך לבנות, לעשות את התהליכים שלו בצורה בריאה. כי מזון מתועס זה לא רק שהוא, יש הרכיבים שיש בו מקדמים השמנה ורעב ומחלות, אלא חסר בו החומרים המזינים שהגוף זקוק לו לתהליכים שלו, כדי לעשות את התהליכים בצורה תקינה ובריאה. אז תשימו לב כשאתם בנסיעות, לא רק מה לא אכלתם, אלא האם כן אכלתם, כי זה לא פחות חשוב, האם כן אכלתם מאכלים מזינים, כן? אז יכול להיות שאכלתם רק 1200 קלוריות וזה בסדר, אבל אם 1200 קלוריות האלה היו רק בורקס ודוריטוס ופיצה וגלידה, אז לא נתתם באותו יום את המאכלים שהגוף שלכם צריך בשביל לעשות את התהליכים שלו באופן בריא. אז תמיד תשימו לב לא רק מה אתם לא אוכלים ומה התאפקתם והצלחתם לא לאכול, אלא האם הצלחתם ושמתם לב באמת לתת לגוף שלכם את המאכלים שהם צריכים. ירקות, פירות, קטניות, כן? חלבונים מזינים ובריאים ולא מעובדים, ושומנים ממקור בריא, כן? שזה שומנים שהם לא מעובדים. כן, דברים כמו חמאה, או אולי כאילו איזה, אפילו איזה גבינה, כאילו איך אני מפנקת את עצמי כשאני בנסיעות, אני לוקחת איזה גבינה, באחוזי שומן גבוהים, מפנקת, לא מתפרעת על זה, אני יודעת כאילו לאכול את זה במידה, אז, וזה הפינוק שלי, אז אני גם מפנקת את עצמי עם מזונות שהם אוכל אמיתי, לא חייבים לפנק את עצמנו רק עם ג'אנק. אז זה, אני מקווה שהטיפים האלה מועילים לכם. אולי אתם רוצים לתת טיפים משלכם, והדבר הכי הכי חשוב שאני אגיד לכם, זה גם בנסיעות וגם בחופש, לא לשתות שתייה מתוקה. שתייה ממותקת, כולל מיץ פרי טבעי, זו הדרך הכי מזיקה להכניס כמות ענקית של סוכר בפרק זמן הכי הכי קצר שיש. אל תשתו שתייה מתוקה, תשתו מים, סודה בטעמים שהוא בלי תוספת סוכר, באמת באמת אם כבר להימנע מדבר אחד, זה המשנה השתייה המתוקה. אל תשכחו להירשם לערוץ היוטיוב שלי, במיוחד אם אתם רואים את זה ביוטיוב עכשיו, וגם אל תשכחו להסתכל בכל הכישורים עם הדברים הממש מגניבים שאני מציעה לכם, בכישורים שהם מסביב לסרטון הזה איפשהו, ואם אתם רוצים עוד טיפים, ובמיוחד בשבוע הבא אני אדבר קצת על המיינדסט, על השינוי גישה, באוגוסט כשאנחנו יוצאים מרוטינה, וזה משהו שגם מאוד מאוד יוכל לעזור לכם בתקופת החגים, אז תבואו בשבוע הבא, יום שני, כל יום שני בשעה 6, אני כאן בלייב איתכם, שיהיה לכם המשך יום נפלא, ערב מקסים, כנסו לכישורים מסביב, ואני אראה אתכם שבוע הבא בציפי לייב. ביי ביי.